שלום לכולם, היום נדבר על עין הרע. יש עין של נשואה, יש עין של גרושה, יש עין של בעולה, יש עין של בתולה, יש עין של אלמנה, יש עין של זקנה, יש עין של זקן, יש עין של בחור, יש עין כחולה שהיא רעה וצריך לא להתבלט. ברגע שאתה מתבלט כבר שולט בך עין הרע. אם אתה רואה סרטים לא טובים, ברגע שאתה מסתכל על מישהו אתה יכול לפגוע בו, למרות שאתה לא שונא אותו ואפילו אוהב אותו. לא לדבר על יד אנשים ולהתגאות, וחשוב כמה שפחות להתבלט. אם מישהו מסתכל עליך ואתה מסתכל עליו והוא ממשיך להסתכל עליך, זה אומר שהוא מזלזל בך. ואם הוא מוריד את העיניים, הוא פוחד ממך. כל מי שקוראים לו יוסף או בנימין, לא שולטת עליו עין הרע. כמו שאומר יעקב בברכות, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. אלו הברכות שברך יעקב את בניו. גם לא צריך לפחד. אם אתה מפחד, זה יכול לשלוט בך. ואם אתה לא מפחד ולא חושש מזה, אז לא יקרה שום דבר. אני מאחל לכולם הצלחה רבה, ט"ו בשבט שמח, ותזכו לכל הברכות.